ברוכים הבאים לפרק נוסף בשבוע האחים והאחיות של מאוחדת. והפעם נדבר על הרגע שבו האחיות מפסיקות רק לטפל ומתחילות להוביל שינוי עם חשיבה פרואקטיבית. כזו שמקדימה את הצורך ומחזקת את בריאות הקהילה. איתי נמצאת קטי דידיק. קטי מובילה תהליכים שמשנים את הדרך שבה אנחנו מטפלים במטופלים. ננסה להבין מה עומד מאחורי תפיסות חדשניות בעולם האחיות. המנכ"ל עוזי ביטן, ואני מצטטת, אומר שכמנכ"ל בחרתי להציב את פיתוח האחיות המומחיות כעמוד התווך באסטרטגיה. כשאת שומעת את זה, קטי, מה זה אומר בפועל, ביום יום שלך? אז אני אתחיל בזה שבעצם הפרואקטיביות ויוזמה זה משהו שנמצא ב-DNA של האחיות עוד מספסל הלימודים, ותמיד אחות היא זאת שתסתכל צעד אחד קדימה ותחשוב מה בעצם נדרש בשביל לשפר איכות ולקדם בריאות, ובאמת אני מאוד שמחה שזה גם מתכתב היום עם אסטרטגיה של הארגון, לא סתם מנכ"ל רואה בזה מיקוד, ואנחנו שותפות לתהליך שהוא באמת שואף למצוינות ולטיפול הכי איכותי שניתן להשיג. איפה זה מתורגם לתהליכים פרואקטיביים שמנהלים אוכלוסיות ומשנים בריאות בקהילה? אז יש מלא תחומים שאפשר באמת לקחת ולהביא כדוגמה. אם זה גילוי מוקדם של מחלות הממירות ופרואקטיביות בפנייה ובהסברה ובשכנוע של מטופלים לביצוע בדיקות. ואם נסתכל ספציפית על האחיות ששותפות בכל התהליכים, יש לדוגמה מטופל שמגיע לקבל דבר הכי טריוויאלי, חיסון, ואחות רואה שהוא לא ביצע איזושהי בדיקה, או לדוגמה יש לו במחלות רקע סוכרת, אז היא גם תסתכל שנייה על כף רגל שלו, ותדריך אותו איך באמת להתנהל ולמה לשים לב ותטפל אם יש צורך, בשביל למנוע את הסיבוכים, בשביל למנוע אחר כך את המורכבות, וכך היא גם תשפר את איכות הטיפול ואת הבריאות של מטופל, וכהסתכלות קדימה גם משפיעה על הפחתת עומסים בבתי חולים, במערכת הבריאות כולה, ומשפרת כמובן איכות הרפואה בישראל. קטי, איך את מזהה היכן יש צורך לפעול פרואקטיבית? פה אני צריכה לפעול, לזהות את הנקודה הזאת שאת צריכה להיכנס לתהליך פרואקטיבי. אז שוב, האחיות תמיד מסתכלות באופן רחב וכוללני על מטופל וזיהוי הצרכים, בהתאם לצורך כזה או אחר יודעות להתערב ולדייק. אני יכולה להביא דוגמה שנמצאת היום על שולחני, ניהול טיפול בפצעים מורכבים. שאנחנו בקופה, אחיות במרפאות, יודעות לתת טיפול מאוד מקצועי ובאמת יוצא דופן, אבל אם נסתכל צעד אחד קדימה, אז נדע גם לזהות באמצעות טכנולוגיה שהולכת ומתקדמת, ומערכות מידע שזמינות לנו את הדיוק ועוד יותר פרואקטיביות בשביל למנוע, לעקוב אחרי מי שאולי לא מגיע למעקב כמו שצריך, וכן לשפר את אחוזי הריפוי של פצעים. מצוין, זה מאתגר להטמיע כזה תהליך בקרב הצוותים? להטמיע תהליך חדש ושינוי זה תמיד מאתגר, אם זה מבחינת המשאבים, אם זה מבחינת שינוי תפיסה של צוותים או של מנהלים לפעמים, וצורך בהכשרות או בטכנולוגיות כאלה ואחרות. אבל אני רוצה להגיד שבארגון שלנו, באמת כל התהליכים שהאחיות מובילות והיוזמה הפרואקטיביות של האחיות, מקבלת תמיכה מלאה של הארגון, אם זה צורך במשאבים או אם זה תמיכה בהכשרות ובפיתוח. הארגון יודע לקחת ולעטוף את התהליך הזה עם כל התמיכה הנדרשת. זה נותן מין תחושה של בית מקצועי מצד אחד, ומצד שני מאוד אנושי שמאפשר לך גם את ההטמעה של תהליכים שהם לאו דווקא מובנים מאליהם, ובטח שכל ארגון לא פשוט לעשות שינויים בפרוטוקולים, ובטח בעוד נושאים נוספים בתחום שלך, אז באמת כל הכבוד על העשייה. כשאת מסתכלת על העבודה היומיומית של אחות במרפאה, מהי נקודת ההשפעה הכי משמעותית של אחות במרפאה?
אחיות בכל מיתרי טיפול, לא רק במרפאה, אם זה מוקד, אם זה מיתר הבית או מרפאה ראשונית, הן נמצאות בנקודת מפגש הקריטית בין מטופל למערכת הבריאות, והיכולת ובעצם הכישורים של האחות להסתכל בצורה כוללנית ורחבה ולזהות בדיוק את הצורך לטיפול ומעורבות של כלל הגורמים, זה בדיוק הנקודת ההשפעה שלה, שהיא יכולה לגייס ולהפנות ולדעת מה בדיוק המקצועות שנדרש כרגע לערב, אם זה מקצועות בריאות, אם זה רופאים, או אם זה אחות מומחית, שאפשר להעביר אליה לטיפול ממוקד בתחום כזה או אחר, שהאחות הזאת למדה ויודעת לתת מענה זמין ומקצועי. דיברת קודם על הכלים, הזכרת בקטנה, אבל איזה כלים מעשיים יש ביום-יום חדשים, שמאפשרים בעצם את העבודה היומיומית בתהליכים הפרואקטיביים? יש לנו תמיכה בארגון של מערכות מידע עם פיתוח כלים מדהימים, אם זה דשבורדים, אם זה דוחות או כל צורך אחר שתמיד מה שעולה מהשטח, מהאחים והאחיות שלנו במרפאות, ואנחנו יודעים לקחת את זה ולזקק ולהעביר את הדרישה, והארגון יודע כן לאפשר ולפתח דברים בהתאם, אז זה בהחלט משפר את היכולת להתערבות מצוינת, וגם הכלים כמו הכשרות וקורסים שאנחנו מפתחים בארגון ומאפשרים לאחיות ללמוד ולהרחיב את הידע, זה גם משהו שחייב לציין ככלי תומך. מצוין. מהי אחות מומחית לדעתך? אחות מומחית היא זאת ששואפת למצוינות. אחות שהיא מיוזמתה למדה ועברה תהליך כל כך ארוך, מורכב, עם כל הידע וניסיון. אחות צעירה מקשיבה לנו עכשיו. איזה עצה את נותנת לה? אני ממליצה תמיד ללמוד, להתפתח, לשאוף למצוינות, ובאמת לקחת את הכלים שבאמת עומדים בפני אותה אחות הצעירה שמתחילה במאוחדת, עם כל ההכשרות וקורסים שאנחנו מאפשרים באגף האחיות ובארגון, ולשאוף להתמקצעות ומצוינות, ובעצם הלמידה וההתפתחות האישית והמקצועית יכולים לאחות לנבות את הדרך, האם להיות אחות מומחית, או להיות מנהלת משפיעה בדרג הניהולי. זאת אומרת, את מדברת על הכשרה, ליווי, אבל גם יכול להיות שגם לתת לה פשוט לנסות? זה תמיד יהיה שילוב בין היוזמה ורצון של אחות ללמוד ולהתמקצע, ולהתפתח גם ברמה אישית וגם ברמה מקצועית כמובן, לבין התמיכה שאותו ארגון בה היא עובדת נותן, ולהגיד שבמאוחדת לגמרי יש תמיכה ועטיפה מכל הצדדים, אם זה בלמידה והכשרות, האם זה באפשרות לממש את הסמכויות והמיומנויות שהאחיות רכשו בלמידה הזאת. זה גם אומץ של אותה אחות ללכת וליישם את זה בפועל מול המטופל, מה שהיא למדה, לא רק נשאר על הנייר או בראש, אלא גם בא לידי ביטוי בטיפול היומיומי במרפאה. זה משהו שאת חושבת שישתנה בעשור הבא? איך את רואה בעצם בעשור הבא את התפקיד של האחות? אני יכולה להגיד גם בעשור האחרון, שהתפקיד עבר שינוי מאוד משמעותי, ובטח הולך לעבור שינוי בהמשך ובעתיד. התפקיד עבר יותר מתומך למוביל. אם אנחנו מדברים על התמקצעות, אז באמת הצורך לתת מענה למטופלים שהם הרבה יותר מורכבים מהיום שאנחנו פוגשים בקהילה, אם זה במענה בתוך המרפאה, האם זה מענה של אחות מומחית, נתן את ההבנה שצריך ללכת וללמוד ולהתמקצע. ובאמת אם ניקח דוגמה של אחות מומחית, ולמשל ברפואה דחופה, איך שהתחום הזה התפתח במערכת הבריאות, ומאוחדת לקחה אותו, ובעצם אפשרה ללכת וליישם את הסמכויות שהורחבו בתפקיד הזה, ולתת מענה זמין ואיכותי למטופלים שלנו המגיעים במצבי קיצון בריאותיים למרכז לרפואה דחופה.
אז אפשר באמת לקבל תשובה שזה מה שהולך להיות כנראה בעתיד. האחיות יובילו ויתנו טיפול איכותי ושיפור בבריאות, וגם ההפחתה בעומסים בבתי חולים, שלמעשה אנחנו רוצים להיות תומכים ויעילים במערכת הבריאות. אז בעצם השמיים הם הגבול. לגמרי. יש איזה מקרה שזכור לך באחד התהליכים הפרואקטיביים שהובלת, שהוא ככה נכנס לך ללב? יש המון דוגמאות. אני אקח משהו שבעצם היה עכשיו לאחרונה במלחמה, כאשר עם כל הכאוס וחוסר ודאות במדינה, אחיות לקחו על עצמן והתחילו עוד מימים הראשונים של אזעקות ומצב הביטחוני במדינה, להתקשר למטופלים שלנו שנמצאים במצב הכי פגיע והכי רגיש, הקשישים והמרותקי בית. אחיות הרימו טלפונים והתחילו לשאול מה שלומם, האם יש מישהו שדואג להם, האם יש להם תרופות, האם יש להם מזון, וכמובן בעת הצורך ואם זיהו משהו שכן צריך לקבל מענה, אז ידעו לחבר למי שצריך ולהפנות, אם זה לעמותות, אם זה לגורמים מקצועיים בתוך הארגון או מחוצה לו, אם זה אשפוז בית שצריך עכשיו ללכת ולתת מענה בתוך הבית למישהו שהוא לא יכול לצאת ובטח לא במלחמה. והאחיות באמת קיבלו המון פידבק מהמטופלים ששמחו, שדיברו איתם, מישהו זכר שהם נמצאים שם במצב כזה או אחר בבית ואולי לבד. קיבלו המון תגובות של התרגשות ותודה למישהו שמדבר איתם, וגם דאגו לאחיות ושאלו את האחיות, האם יש מישהו שדואג לך? האם את מדהים, בסדר? מדהים. וזה רגש גם האחיות כמובן. זה ממש לא מובן מאליו שרואים אותך ואתם רואים אותם. זה אפילו מרגש. תודה, קטי. פתחת לנו צוהר לעולם שלם של פרואקטיביות, שבעצם מאפשר לטפל במטופלים ולאתר אותם ולקדם את הבריאות שלהם, ובאיזשהו מקום גם להציל חיים. לגמרי. תודה רבה גם לך, ליאת, ועל הזדמנות להיות פה באולפן ולספר קצת על העשייה המדהימה של אחים ואחיות. בהזדמנות זאת אני רוצה גם להודות לאחים ואחיות שנמצאים במרפאות ובמיתרי טיפול שונים, ונותנים את הטיפול המקצועי ואיכותי ואנושי, עם שאיפה למצוינות, עם רצון לעזור בכל מקום, בכל מפגש עם המטופלים שלנו. תודה, קטי, ובריאות לכולם ולצוותים שלנו. תודה רבה.